פשוט תתחיל. פשוט תלך ככה לאט בקצב רגיל. יאללה, תתחיל ללכת. אתם יודעים איך הוא היה במתוקה? אוקיי, כן. סליחה. דרך אגב, אם פה אתה יכול לבדוק. ממתי אצלך, אמיר? משלשום בערב. אוקיי. ומאיפה הוא הגיע? מצאו אותה בחדרה, בחצר של בית. אוקיי. והיא קיבלה איזשהו טיפול עד שהגיעה אליך? אצלי נתתי לה נוזלים היום מתחת לאור. אוקיי. אז תרשום בהיסטוריה שהיא קיבלה נוזלים. אוקיי, אנחנו נשקול אותה, והיא תצטרך שיכוך כאבים לפני שאנחנו נמשיך את הבדיקה, בגלל שאני כבר מזהה אצלה שבר. בסדר, אז בוא נשקול אותה. אוקיי, 29, 6, 13. בסדר, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אז ניתן לה בוטורפנול, ואתה יכול כבר להכין לה עוד נוזלים. אנחנו תכף נבדוק את כל מה שמסביב לשבר כדי לא... הפגיעה עצמה, אלא אם כן זה... אני עושה עכשיו, אני נותנת לה בעצם שיכוך כאבים. השיכוך כאבים הולך לשריר הכי גדול שלהם, תודה. ותוכל רק של אחד בבקשה. מה שנתתי קודם זה שיכוך כאבים קצת יותר חזק, שעובד כמו שיכוכי כאבים שנותנים בניתוחים, משפחה של האופיאטים, ומה שאני נותנת עכשיו זה משכך כאבים שהוא עובד, שהוא אנטי דלקתי, בעצם במשפחה של האקמולים, נורופים, דברים כאלה. סביר לנו. סך הכל מנגנוני כאב הם אותו דבר בכל החיות, אז מה שכואב לנו כנראה כואב להם. אוקיי. עכשיו מה שעוד אני צריכה, נעלה אותה על בייטריל כבר. אתה יכול להביא עוד מזרק אינסולין לכאן? ואני רושמת פה את הטיפול שנתנו בינתיים. בינתיים שני סוגים שונים של שיכוך כאבים,
ועכשיו היא הולכת לקבל אנטיביוטיקה. והיא תישאר על האנטיביוטיקה לפחות שבוע. ושיקוך כאבים לפחות לשלושה ימים הקרובים. מלוקסיקה היא קיבלה כבר. כמו שאמרתי קודם, חיות בר הן לא רגילות למגע של בני אדם. ולכן דווקא כשמכסים להם את העיניים, הן פחות מודעות לסביבה שלהם והן פחות נלחצות. נגיד ליונקים גם אנחנו שמים דברים באוזניים כדי שהם לא ייכנסו ללחץ. ציפורים שהן כן רגילות לבני אדם זה כבר לא עובד עליהם, אז הם יודעים איך להתייחס לזה. וגם ציפורים שהיו הרבה זמן באשפוז, אז הן לומדות כאילו מה קורה כל פעם שמכסים להם את הראש. אבל לפחות בזמן ההתחלתי זה מאוד מאוד מרגיע אותם. עכשיו יש בעיה מאוד גדולה עם חיות בסטרס, בעיקר חיות בר, הן יכולות למות מזה. רק מהסטרס עצמו, לא מכאבים, לא מפגיעות, לא מכלום. ולכן אנחנו מאוד מאוד מנסים להימנע מזה. כן. חיות שהן יותר מדי בסטרס, אז בדרך כלל אנחנו עוזבים אותן בשקט, נותנים להן חמצן, וצריך לטפל בהן בהרדמה מלאה. איך היא רגועה יחסית? כן. מתנהגת אופייני לתנשן. אוקיי, מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם מכניסה לה נוזלים לתת אור. סיכוי טוב שהיא לא בהידרציה טובה, אני תכף אבדוק עד כמה. למרות שאמיר נתן לה נוזלים לזה מאוד טוב, אבל סביר לה, אני עכשיו פציעה קרתה עוד לפני שמצאו אותה. היא יכלה אצלך, אמיר? לא. תאיר, איתן, עליה קצת מהצד או משהו, טיפה. פעני לי דווקא איכשהו. העיניים סך הכל מאוד שקועות, שזה סימן של התייבשות או רזון קיצוני. אוקיי, הנה זה עוד סימן של התייבשות. זה כל הסנפלינגים שיש בפה. יש הרבה ריר, כזה ריר דביק, אז זה גם סימן של התייבשות. סך הכל הצבע של הריריות אבל נראה מאוד טוב. זה סימן שהיא לא איבדה יותר מדי דם סך הכל. חוץ מזה, מה שאני עוד מחפשת זה טריכומונס בעיקר, ותנשמות זה גם נפוץ, כמו יונים ובזים. אוקיי. עכשיו אני בודקת את האוזניים, בעיקר לראות אם אין דימומים שם שמעידים על טראומות ראש, או שאין טפילים באזור. סך הכל האוזניים נראות נקיות, יש מעט פה הפרשות של טפילים, אבל לא... לא שלא פורקסת פה. אבל לא נוראי. כנראה היה הרבה יותר גרוע קודם. אתה מכניס את הדשא קצת. אוקיי. מה שאני מסתכלת שהראש סימטרי, שהמקור לא שבור ונראה סימטרי, אין הפרשות פה באזור. סך הכל נראה מצוין. הדבר הבא שאני בודקת זה את החבורת כתפיים.
יש להם פה עצמות שנקראות קלביקולה, ומתחת לזה קורקואיד. אפשר להסתכל, יש שם ציור שהוא ממחיש את העניין. תאיר קצת אחרת על התנשמת, קצת יותר לראש שלה היא כאילו... אוקיי. ואני עוברת על האזור של הסטרנום, בעצם האזור של החזה, יש פה עצם מאוד בולטת. עכשיו, מה שזה אומר לי שזה מאוד בולט וחד, זה שהתנשמת הזאת במצב גופני לא טוב, שהיא מאוד רזה. שים יד, כן, את היד שלך ככה, לא, היא מאחוריה. כן, בדיוק שהיא רואה את היד ומוריד את המגבת קצת. אוקיי, אני עוד שנייה מכסה אותה. אני מרגישה רגע את הבטן. שיעור קצת את האצבעות שלך, עוד קצת היא למצלמה. בסדר, אני מרגישה את הבטן, לראות שאין שם איזשהו גופים זרים, ביצים, גידולים, לא נפוץ במיוחד, אבל מרגיש רך וטוב. אוקיי. טוב, קצת היא הסתנבר. בסדר, אני מכסה לה את הראש. ממש לא טוב שאנחנו מתעסקים איתה. אוקיי, אני עוברת עכשיו על העצמות של הכנפיים. מרגישה את המפרקים, את העצמות השונות. מסתכלת על המצב של הנוצות. אוקיי, בואו אני אעשה רגליים לפני שאני אעבור לכנף השנייה. טוב, אני אקח לה רגע מדדים. טוב, ופה בעצם הטופס שאנחנו ממלאים את הבדיקה הפיזיקלית מאחור. ארבעים, 152 זה דופק נמוך, אבל תנשמות במשך היום ערנות, ערנית אבל לא מאוד, והיא עמדה על השרשקפים, נכון? או שאצלך היא עמדה לגמרי? חצי. אוקיי. אוקיי, מקור ונחירה יהיה בסדר, אוקיי, צוואר בסדר, אור בסדר, חזה, רזה, בטן, אוקיי, גפיים קדמיות. כן, זה שבר פתוח. עכשיו, כן, אם זה נסתובב זה חייב להיות פתוח. כי זה אומר שכל השרירים שם חייבים קרה בשביל. של המטומה, אצלהם אין את השלב שזה נהיה חום כמו אצלנו, כי אין להם... אני נתתי יותר גבוה. נתתי לא לפי 20. אפשר להעלות. 20 ועד... כן, בסדר. טוב. What I want to say? נשוב פוקס? אוקיי. לא הבנתי באמת לאן הוא נעלם. שבר מסוג כזה היא לא פרוגנוזה טובה. בגלל שזה פתוח כבר כמה ימים, שבר שהוא פתוח ולא קיבל אספקת דם טובה, יש לו סיכוי מאוד גבוה להזדהם, וסיכויים מעטים לחבר אותו, חייב להיות בניתוח, אבל בגלל שזה מזוהם ואין אספקת דם טובה, דרך כלל אחרי הניתוח העצם מתה. אז הסיכויים הם מאוד לא טובים. אז בוא נצלם אותו. אז אין מה לעשות, זה חלק מהאמת ואני דבקה בה.
בסדר, אני לוקחת את הרגע לאיגל. אתה יכול להראות להם איך אתה... אוקיי. זה גוזלים שפוצים שיגיע אלינו, והוא עוד מעט עובר לרמת חדים באיפלום. היי. Like a cardboard something. You can't, these are, I think, taken. Okay. But if you can find a new one, there's maybe outside this way. Okay. רוני, את יודעת איפה יש עוד ארגזים? ארגזים? כן. יש במחסן, אבל הם נורא גדולים. Well, if you find only a cage, then bring a cage. Actually, yeah, there are a lot of cages are easier to find. They're just around the building, so yeah. Bring just a cage. טוב. אתה יכול לרשום גם את עצמך. יש כבר... מצא אותו בן אדם ברחוב. אז זה דרור בריק דנס? No, it's fine. We can actually maybe put her in like this. כן, היא עומדת בקושי. To see her together? The tata? Yep. אבל לפעמים לא, אוקיי. לא, כי חץ בקושי רואים. אז כשהיא השבר, אז תוכל לשים את האצבע. אוקיי, בסדר. טוב, אז אנחנו רואים כאן צילום רנטגן של התנשמת. אפשר לראות שיחסית, באמת, העיניים מאוד מאוד גדולות, יחסית לגולגולת. פה זה רק המוח, פה רואים כל העין בנפרד. מה שאנחנו רואים, סך הכל מבחינת השלד, הרגליים הן תקינות לחלוטין. הכנף השנייה זה כנף נורמלי. זה העצם של ההומרוס, זה העצם של האולנה, הרדיוס, מטקרפוס. סך הכל יש להם עצמות כמו שלנו, אבל התפתחות אחרת כמובן לכיוון של כנפיים. רק שנקד, סליחה. כן. או לא לצערה. אוקיי. עוד פעם אותו דבר, עם האצבעים. בסדר גמור. אז אנחנו רואים כאן את הצילום רנטגן של התנשמת שבדקנו קודם. רגע, עוד פעם.
טוב. אנחנו רואים כאן את צילום הרנטגן של התנשמת שבדקנו קודם. מה שאפשר לראות כאן זה את השברים שראינו אותם גם בתנשמת עצמה. השבר הוא מורכב משלושה חלקים, שחלק אחד לא ראינו אותו קודם. את החלק הזה ראינו מציץ החוצה מהאור, ושני הפרגמנטים האלה הם נמצאים בעצם בתוך השריר. מה שאפשר לראות זה קריאה בעצם של כל השרירים של הכנף כאן, והרבה תגובה פה מסביב. השבר הזה קורע את גיד התעופה, שהוא גיד שהוא חיוני לתעופה, ואי אפשר למעשה ממש לתקן אותו. כך שהפרוגנוזה של התנשמת הזאת מאוד לא טובה. נתחיל ממה שהיית באמצע של הפרוגנוזה. אוקיי. רגע, אני שואל אותך. אוקיי. אז מה הסיכויים שלנו בעצם? אז בעצם הפרוגנוזה של התנשמת הזאת היא מאוד לא טובה. היא לעולם לא תוכל לחזור לעוף. הסיכויים שלה לחזור לתעופה הם שואפים לאפס, אפילו אפס מוחלט, בגלל שיש לה פגיעה נרחבת בשרירים באזור, יש לה קריאה של גיד תעופה. העצם עצמה היא הייתה חשופה במשך מספר ימים ולכן לא קיבלה הספקת דם ומתחיל תהליך של זיהום. שיכול להיות שבגלל זה היא גם לא מרגישה טוב ולא הסכימה לאכול, בגלל זיהום כללי כבר שיש לה בדם מהזיהום של העצם. לכן בעצם אנחנו לא נוכל לשחרר אותה לעולם. טוב, תגידי כאילו, למה משפט מחדש? בסדר. לאור זה שאין לה סיכויים לחזור לתעופה, אנחנו בעצם לעולם לא נוכל לשחרר אותה לטבע. לצערנו זה מצב של חלק מהחיות בר שמגיעות אלינו, שלא יכלו לחזור לטבע, ואנחנו כמובן מתעודדים באחוזים די גדולים של חיות שאנחנו כן מצליחים לשחרר. מבחינתה, אבל לא לחזור לטבע, זה אומר שגם שהיא מבחינת הסיבור שלה, לצילום, זה קצת קרוב יותר. אוקיי. לא. רגע, באמת, זה אומר שהיא הולכת שיתנו? מזה שהיא לא יכולה לחזור לטבע, מה זאת? כן. כל הסיפור של באמת חזרה לטבע לעומת החזקה בשבי הוא מאוד בעייתי. הרבה חיות שאנחנו מטפלים בהן ואין להן בעצם סיכוי להשבה לטבע, אנחנו בעצם... אנחנו בבעיה איתם, כי החיות האלה הן לא נשארות במצב טוב בהחזקה בשבי. החיה הזאת אמורה לעוף, היא אמורה לטרוף, היא בלחץ מאוד מאוד גדול בהחזקה בשבי, ולא תמיד הן מצליחות לאכול לבד בגלל שזה לא תנאים שהם מכירים. סך הכל היא גם לא תוכל לעלות גבוה בכלוב שלה, מה שיכול לגרום לזה שחיות אחרות יאכלו את האוכל במקומה, או שחיות אחרות יפגעו בה. ולכן במקרה כזה, בדרך כלל אנחנו נאלצים לעשות המתת חסד. אבל עדיין, אתה אומרת, יש איזה 30% סיכוי, כמו שאמרת מקודם, או שאחרי הצילום... אחרי הצילום אני לא רואה שיש לה סיכוי, בצער. ויש, אבל קורה שיש חוזרים, ובמקרה כזה, אם הפציעה הייתה פחות קשה, אז מה היה קורה? לא, אם הפציעה, זה כמובן כל מקרה לגופו. כל פציעה היא לגופה, כל חיה, יש לה יכולות אחרות של החלמה. כמובן שככל שהזמן עובר עד שהחיה מגיעה לפה, לאחר שהיא נפצעה, הסיכויים שלה הולכים ויורדים. כי רוב האנשים לא יודעים איך להחזיק את החיות האלה, איזה אוכל הם צריכים, איזה תרופות, איזה סוגים של טיפולים. חוץ מזה, חבישות, אם זה ניתוחים. וכל יום שמחכים איתם, כמובן הסיכויים שלהם לחזור לטבע הולכים ויורדים. מאוד מהר. מי יש את פרויקט הנשמות עם ההדברה הביולוגית? כן. את מקבלת הרבה נשמות באופן כללי? סך הכל מבחינת אחוזים תנשמות הן לא מהוות אחוז מאוד גדול. מבין הדורסים יחסית אנחנו רואים הרבה תנשמות. הדורס שאנחנו רואים כמובן הכי הרבה זה בזים מצויים, שכרגע מאושפזים אצלנו לדוגמה 80 בזים. מתוך ה-200 חיות באשפוז. תנשמות אנחנו מגיעים למשהו כמו
5% מהמאושפזים עד 10% מהמאושפזים, אבל לא יותר מזה. אבל אני חושבת שמבחינת החיות הדורסים שאנחנו מקבלים, אז זה הדורס השני בשכיחות שלו שאנחנו מקבלים. די מתחרים ינשופי עצים, תנשמות וינשופי עצים. על הפרויקט הזה יש לך משהו מנקודת וטרינרית להגיד על... אני חושבת, כמובן שאני וטרינרית ואני לא מתעסקת בנושא במיוחד, אבל כמובן שזה כמובן פרויקט ראוי מאוד, ואני שמחה שמשלבים באמת משהו מהטבע הישראלי שיעזור גם כן לאדם. אוקיי. טוב. אז לא הכל באמת כל כך שלילי. יש לנו תנשמות שאנחנו גידלנו פה מאז שהם גוזלים, שבעצם גידלנו אותם פה עד שהם מצליחות לאכול לבד. והשלב הבא, הן עוברות לרמת הנדיב, ששם אחראי עליהם אמיר שראינו קודם. ושם הן עוברות בעצם מכלום כדי שהן ילמדו לטרוף בעצמם ולפתח את היכולות תעופה שלהם. ואז... רגע, וזאת בעצם מצבה יותר טוב? כן, כן. סך הכל הרבה מהגוזלים מגיעים בלי פגיעות, פשוט הם נפלו מהקן, או שזה כבר בשלב שהם מתחילות לפרוח מהקן, אבל לא עפות כל כך טוב. אז הן מגיעות אלינו, ואנחנו בעצם מטפלים בהם ומאכילים אותם עד לשלב שהם כבר יוכלו להתחיל לעוף לבד ולטרוף לבד. אוקיי. אז מה שאנחנו רואים כאן, אוקיי, שהתנשמת הזאת היא בעצם... כבר הנוצות שלהם, שלה כבר כמעט בצמיחה מלאה. וכמה ידעת? כמה חודשים. חודשיים, אפילו קצת פחות. הנוצות תכף מסיימות צמיחה, והיא כבר יכולה להתחיל לעוף לבד ולטרוף לבד. אז אנחנו שמים להם טבעות ברגליים, ובשלב בקרוב... כשנראה שהיא יציבה ואפה יפה ואוכלת לבד יפה, אז פותחים את הכלוב ואז הם יכולים לצאת ולהיכנס עדיין לאכול מדי פעם. עד שהן כבר עצמאיות לגמרי. כנראה אספו אותה על הקרקע. ואצלה ספציפית היה פגיעה קטנה במקור, שהסתדרה עם הזמן. וזאת בעצם, היא תחזור לבית להם? תחזור לטבע, כן. היא תחזור לטבע. כן. כמעט בוודאות. בסדר, נסגור לה את הכלוב, כי היא בחוצה. בבקשה. אז רק צריך להכין את הכל.